להחזר על מה שבח. מס שבח הוא מס שמשלמים על רווח ממכירת נכס. לדוגמה, אם קניתם דירה שנייה להשקעה ב1.5 מיליון שקלים, ואז מכרתם אותה ב2 מיליון שקלים, תשלמו מס שבח בשווי 25% על הרווח. במקרה הזה מדובר ב500,000 שקלים, כך שמס השבח יצא 125,000 שקלים. תשלום מס על רבע משווי המכירה זה לא מעט, אבל יש 5 דרכים בהן תוכלו לקבל החזר על מס השבח. הנה הסבר על כל אחת מהן ועל תנאי הזכאות. הדרך הראשונה היא קיזוז הפסדים הוניים או עסקיים. אם שילמתם מס שבח ובסוף השנה חוויתם הפסדים, תוכלו למלא בקשה לקיזוז ההפסדים מהרווח ולקבל החזר לפי המס החדש. לצורך העניין, נגיד שהרווחתם 100,000 שקלים ממכירת דירה ושילמתם 25% מס בשווי 25,000 שקלים. ואז, נניח שבהמשך השנה הפסדתם 50,000 שקלים בניירות ערך. כדי לקבל מס שבח, מחסירים את ההפסד של ניירות הערך מערך של הדירה ומשלמים מס רק על מה שהרווחתם בפועל. זאת אומרת, 50,000 שקלים. במקום לשלם 25,000 שקלים על מס, תשלמו רק 12,500 ותקבלו החזר על מס השבח המקורי ששילמתם בגובה ההפרש. הדרך השנייה היא תיקון שומות מס רווח. מס שבח אמורים לשלם רק על נטו הרווח. זאת אומרת שאם עשיתם רווח של 500,000 שקלים במכירת דירה, אבל שכחתם לנקות ממנו הוצאות כמו עלות שיפוץ לקראת המכירה או עמלת תיווך, יכול להיות שמגיע לכם החזר. במקרה כזה, אפשר לפנות לפקיד שומה במס הכנסה. הדרך השלישית, נקודות זיכוי. אם שילמתם מס שבח ולא ידעתם שמגיעות לכם נקודות זיכוי שבזכותן משלמים פחות מס, תוכלו לעדכן את הנקודות דרך מקום העבודה שלכם או ישירות דרך מס הכנסה. לדוגמה, אם אתם גרים באזור שמעניק נקודות זיכוי נוספות ולא עדכנתם את טופס 101 או שלא ציינתם את זה בדוח השנתי, תוכלו לעדכן את נקודות הזיכוי בדיעבד ולבקש החזר לפי המס המעודכן. הדרך הרביעית היא פריסה. תוכלו לבקש לפרוס את מס השבח לתקופה של עד 4 שנים ולהוזיל אותו בהתאם למאפייני המס שלכם באותה שנה. לדוגמה, אם עשיתם רווח של 1,000,000 שקלים ממכירת נכס, ובשנתיים הבאות אתם יודעים שאתם עומדים להרוויח פחות, תוכלו לפרוס את המס שאתם חייבים על פני השנתיים הללו. וכך, המס יתקזז עם מאפייני המס החדשים שלכם, ותשלמו פחות מס משנת המכירה המקורית. אם כבר שילמתם את המס המלא, בשנת המכירה והפריסה לא נכללה בחישוב המס המקורי, תוכלו לבקש לפרוס ולקבל החזר על הסכום ששילמתם. הדרך החמישית והאחרונה היא פיצול בין בני זוג. הכוונה היא לא לחרחר ריב, אלא לחלק ביניכם את מס השבח. אם אתם זוג שמוכר דירה ברווח, מס השבח יהיה אחיד ורלוונטי רק למי שהדירה רשומה על שמו. אבל ניתן לבקש החזר אם מפצלים אותו ביניכם ורושמים את הדירה על שניכם. כך, כל אחד משלם את המס בצורה יחסית, בהתאם למאפייני המיסוי ונקודות הזכות שמגיעות לו. בהצלחה! באתר מדרג תמצאו יועצי מס ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.